תקשיבי, אני עכשיו הולך להיות דתי, לא רוצה טלוויזיות בבית, אין טלוויזיות, זהו. הרגת אותי. אבל הרגת אותי, אני לא רוצה טלוויזיות. אני לא מבין, מה אי אפשר להתנתק ממכם? איפה זה לוקח אותי? זה שווה לך, אני עכשיו מתאמת לך את המעט ליום שני. של הניתוק? של מה? של הניתוק? אבל אני עוד לא עובר ביום שני. אז אמרת לי לשבוע הבא, אני אעשה לך ליום חמישי. לא, אני עובר ביום שישי אבל. אז בסדר, מתאמת לך ליום שישי אין לנו. אעשה לך ליום ראשון. אני אומר, אני אעשה תאונה בגללך. תקשיבי, אני לא רוצה את אות אצלי בבית, מה הבעיה? אמרתי לך, אני לא רוצה לבטל עליך. גם אשתי לא מוותרת עליי, אבל בחיית האמן. באמת, אני לא רוצה לבטל על הכוח, זה מאוד חשוב. אם הייתי חשוב, היית מביאה לי במחיר יותר טוב. אם יש לי יותר זול, הייתי מעדכנת. אם אני עשיתי יותר זול, המחיר תשמע אם אתה מעוניין לשלם יותר? מה? אם אני עשיתי יותר זול, המחיר תשמע אם אתה מעוניין לשמוע את המחיר ותשלם יותר, לא, אתה מבקש לא אותי. אז מה שאתה מקבל היום עם כל התכנים שיש לך, זה נבטה, אז זה יותר על זה. אז אני לא רוצה אבל, מה הבעיה? אני לא מבין, אני אנתק את השיחה בסוף. אה? זה הזדמנות, אל תפספס. לא רוצה הזדמנות כזאת. הרגת אותי, וואלק, זה בארץ נהדרת. שברת את השיא של ארץ נהדרת. בעוד 300 מטרים, בכיכר צא ביציאה השנייה. אז זה כמו שאמרתי לך ברשותך. מה? אתה תתנתק עם מה שאתה מקבל. די, גמרת לי את הסוללה, בחיית אמן. כן, ברשותך. ישיב, אתה מקבל. בכיכר צא ביציאה השנייה אל יצחק רבין. גם על שני מוטה יעבירו את זה למעבר דירה חדשה. אמן, הגעתי לאשדוד כבר, הגעתי לאשדוד. טוב, את מנתקת אותי? אני לא מנתקת אותך, אני רוצה להשאיר אותך, אני אעשה את המאמץ בשבילך. אז תעשי מאמץ ותורידי מחיר. אז עכשיו אני מתאמת לך את המועד בשבילך. של מה? למעבר דירה. בכמה? בעוד ב-180 900 שקל? מטרים, פנה שמאלה אל גולדה. לא, אני לא רוצה. זה גם כל הציונים טוב. שבתוכו 70% בחינם. אמן, תקשיבי. הנה, עצרו אותי משטרה.